של היום המרתק הזה, תחת הכותרת מבט מן האולם והעולם. ואני רוצה להתחיל בלהזמין את פרופסור אריה צבן, נשיא אוניברסיטת בר אילן, לברך. תודה. שלום. התארגנתי לברכה הזאת, החלטתי לספר לכם, ב-1932, סבתא שלי, ברלינאית גאה, הגישה את עבודת הדוקטורט שלה בהומבולדט יוניברסיטי, ועלתה לארץ, הגישה את עבודת הדוקטורט, ביחד עם סבא שלי, עלתה לארץ, לירושלים, עיר בלי נהר, זה היה משהו בלתי נתפס בעיניה. אחר כך היא ילדה 5 בנות, גידלה אותן, זה פחות או יותר היה סוף הקריירה שלה, הייתה אישה מדהימה, יוצאת דופן, דיברה 7 שפות, אינטלקטואלית יוצאת מן הכלל, זה נגמר שמה, ואתמול כשהכנתי את זה חשבתי שאם היא הייתה נולדת זה 50 שנה יותר מאוחר, בטח היא הייתה מברכת פה היום ולא אני, אתם נאלצות להסתפק באיזה עותק גנטי דהוי של מה שהיא אכלה, הדבר האמיתי. אז זהו, זה סוף של יום, סופו של יום, לפני סשן מאוד חשוב, תודה לשופטות, נשיאת בית המשפט ונגידה לשעבר שהגיעו אלינו. אני מאוד מאוד שמח שהכנס הזה מבטא שיתוף פעולה בין כמה וכמה מחלקות פה באוניברסיטה, שזה חלק ממה שאנחנו מנסים לייצר. אז נכון שכשזה נשים זה הרבה יותר קל לייצר את השיתוף פעולה הזה, אבל זה קורה גם אצל הגברים, במידה מסוימת, אבל אנחנו לומדים משהו. אז גם מרכז רקמן וגם הפקולטה למשפטים שחוגגת 50 שנה השנה, וגם לימודי ארץ ישראל וגם מגדר, כולם ביחד חברו, ולא רק האקדמיה, אלא גם מאוד חשוב עם השטח, יחד עם מכון שוקן וסרטי האלומה. אז יחד שיתוף פעולה בין האקדמיה לשטח, זה מהדברים שאנחנו מאוד מאוד מעוניינים לעשות. וככה אני מרגיש מאוד נוח לבוא ולברך פה, כי אנחנו, לפחות אצלנו באוניברסיטה, מאוד משתדלים בעניין של האנשים. אני יכול לספר לכם שבהנהלת האוניברסיטה יש 6 אנשים, 3 מתוכם נשים, 3 גברים, ברוח מה שנאמר פה היום, קולן נשמע, הן מצביעות, ואנחנו מבורכים מאוד בעניין הזה, אנחנו מאוד שמחים על זה. ברמת הסגל זה עדיין, אנחנו אפילו לא מתקרבים ל-50%, אנחנו משתפרים. ברמת הסטודנטים, בטקס האחרון של סיום הדוקטורט שהיה בקיץ האחרון, חילקנו 302 דוקטורטים, 63% מתוכם היו נשים. אז מקווה שהגל הזה ידחוף כלפי מעלה ונראה יותר ויותר, ונרגיש את העניין הזה בצורה יותר טובה. שיהיה בהצלחה, שנצליח בעניין הזה. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור צבן. אני רוצה להתכבד ולהזמין את פרופסור אורן פרז, דיקן הפקולטה למשפטים. טוב, תודה רבה על ההזמנה. אני מאוד שמח לפתוח את ה... או להיות בפאנל ככה שמסכם את הכנס הזה, כי הוא מבטא את אחד הדברים שהם מאוד משמעותיים לפקולטה למשפטים כאן בבר אילן,
וזה התרומה למשפט ולחברה הישראלית. ומרכז רקמן, שהוא אחד מהשותפים לכנס הזה, הוא באמת ביטוי מובהק לשילוב הזה של מחקר מצד אחד וניסיון להשפיע על התרבות והמשפט הישראלי. והתפיסה שלנו בפקולטה למשפטים בבר אילן, ובמובן הזה אנחנו אולי קצת שונים מהעמיתים שלנו בתל אביב ובירושלים ובחיפה, זה באמת הרצון וההרגשה שזה חלק אפילו מחובתנו להשפיע על המשפט הישראלי. ובתחום הזה של פמיניזם, מגדר ומשפט, אני חושב שמרכז רקמן הוא באמת מקום מוביל, שהשכיל גם לייחד את עצמו מגופים בחברה האזרחית, בכך שהוא משלב גם מחקר וגם פעילות חברתית, וכמובן להיות שותף בכנס כזה משמעותי, זה מבטא חלק מהפעילות הזאת. אולי אני יכול לתרום סיפור אחד בהקשר של פמיניזם ומשפט, שנוגע למומחיות שלי כאיש סביבה. ואחד הדברים המעניינים בתחום הסביבה, שמי שמובילים את התחום הזה בישראל, זה כמעט כולם נשים. כשמסתכלים על המשרדים המובילים בישראל, כמעט, כשאני נוסע לחשוב על המחלקות הסביבתיות, כמעט כולם מובלות על ידי נשים. שתי חברות הכנסת האחרונות, לצערי, אפשר למנות בכל 120 חברי הכנסת רק אחד או אחת שקשורים לפן הסביבתי, אבל זה בעיה אחרת שלא קשורה לפמיניזם. היום זה מיקי חיימוביץ' ולפניה יעל כהן פארן, שתיהן מובילות את הקול הסביבתי. דוב חנין היה לפניהם, שכחתי מישהו, רודי? לא. אין לי הסבר איך, למה דווקא בישראל נשים מובילות את הפן הסביבתי במשפט, אבל זה בהחלט נתון מעניין שאפשר, מה? נתון מעניין שאפשר להתגאות בו, וזה מראה שבהחלט יש תחומים שנשים מובילות אותם. אז שיהיה הרבה בהצלחה בפאנל האחרון, ותודה גם לכל השותפים והשותפות, אני לא אמנה את כולם, יש הרבה, וגם הנשיא צבן ציין אותם, אז תודה רבה ובהצלחה.